אהלן, שלום חברים. אתם שואלים מדי פעם לכמה זמן זה צריך וכמה זמן זה. אז בואו נראה. 400 שקל, כן? מה אתם מקבלים בתמורה? בדרך כלל אנשים מפסיקים. הכי חשוב, אתם מקבלים בריאות תקינה ומקבלים זה, מקבלים שמחת חיים. זה הכי חשוב, זה אין לזה ערך כספי. ולמה יש ערך כספי? למשל תרופות, אלכוהול, סמים. אני לא מנחה להפסיק תרופות, אבל מהר מאוד אתם מגלים שאין להם יותר צורך בתרופות, כי המנית ריפתה את הבעיה. עכשיו, יכול להיות זה יחזור, אם לא מנקים את הבית, הלכלוך חזר. אם לא שיניתם את צורת החיים, וקשה לשנות את צורת החיים, אי אפשר לזרוק עכשיו, למשל, פלאפונים שמקרינים עלינו קרינה שהיא משפיעה, לך תדע איך. אי אפשר לזרוק את המטוסים שמרססים עלינו, לך תדע מה אתמול לשלשום. וכדומה. אי אפשר להתנזר מן העולם לגמרי, כמו, לא יודע, לאכול רק את הפרפרים. אי אפשר. אנחנו אוכלים את האוכל של כולם ושותים את המים של כולם. והיום במיוחד. בקיצור, לא משנה. אז המניטה היא מהווה תחליף לדברים מאוד מאוד יקרים. ומי כמוכם יודע כמה עלים הדברים האלה. בדרך כלל מי שמתחיל שימוש במיקרדוזינג של המניטה מוסקריה הוא מפסיק לשתות האלכוהול או לפחות מפחית בכמות ובתדירות בצורה רצינית מאוד או שלגמרי מפסיק כמוני מפסיק את האישונים מפסיק גם התזונה שלו משתנית התפריט משתנה למשל אני שהייתי אוכל הכל עכשיו אני אוכל קטניות, ירקות, לפעמים בשר, לפעמים יין בשבת, לא לפעמים, בשבת יין. ולא כמו פעם הייתי תוכן כל דבר, במיוחד בשר כל יום, וכל מיני מאכלים לא בריאים מסופר. עכשיו אין את זה. אז אני מבין את הדאגה שלכם, מה אני עכשיו כאילו זה. אבל תחשבו על זה ככה, שהיא תצאי מהחיים שלכם קודם כל אני מדגיש עוד פעם, אתם תהיו בריאים יש איזה ערך ואם צריך לקחת גם כל חודש בשביל להיות בריא שזה לא יודע אם צריך אבל אפילו נניח שכן אז מה בכך? והתרופות ואלכוהול וסמים וטעויות שאנחנו עושים בגלל שלא חשבנו טוב והדאגה שהיא משטרה לפניך הדאגה שהיא אוכלת אותנו מבפנים אתם יודעים כמה היא תעלה לנו בסוף בתכלס ועם המנית אין דאגות, נכון? הכל מסתדר, הכל חלק אז תחשבו על זה ככה ואחר כך תעשו חשבון האם כדאי להמשיך להיות כמו כולם לשתות בירות לראות כדורגל ככה, לשתות בירה ולאכול צ'יפס ואחר כך ללכת לרופא למה יש בעיות, למה זה לא יצא מהגוף למה יש, אתם יודעים שכל המחלות אנחנו שמעתי מרב אשר שיהיה בריא שכל המחלות זה בגלל א' הפרת חוקי הטבע וב' בגלל שהפסולת לא יוצאת מהגוף לא יוצאת מהגוף, מצטברת במקומות אפילו השמנת יתר ואפילו סכרת, ואפילו וכו' וכו'. כל המחלות בגלל שהפסולת מצטברת לנו בגוף. והמניטה, מי כמוכם יודע כמה היא מציעה כל הזבל מהגוף, וכל הפרזיטים, וכל הפטריות, מיקרואורגניזמים, וכל מה שדיברתי על זה רבות. ויש תוצאות, ויש עובדות. לא רק אני, כבר יש פה 350 יותר איש בתקוצה, ולרוב יש תוצאות. שאין תוצאות כאלו אצל רופאים כן, אין משטרה אז זהו, אני ממשיך בדרכי לירושלים יום טוב